יא מאפנים, בולי חיפאים, בא לכם את הכף על הפנים. דווקא עושה מבע, לך תתבע. עושה לך שיימינג, דופק חבן, ילד מניאק טליבן. אני בוט מודפאקה שעושה פרינציפ, זה נכון. אם נפגעת מעניין לי את הביצים, זה נכון. וואלה, אם חשבת שאתה מוסיף לאווירה כפרה, אתה מיותר, אפנדציט, זה נכון. אני עושה פרינציפ, בקטע מטום טום טום טם, ואם זה בא לך מקולקל, תקדם 1000 פעם. אני עושה פרינציפ, בכוונה נה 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 נה. אני אין לי תקנה, כולי סייקו בקטנה. נפגעת סופרי תגיש תלונה. אני עושה פרינציפ. בדן של ציפי עשיתי דווקא בלי בושה פיפי בחצר. בבית ספר עשיתי דווקא ילד קקה זורק כיסא. ובצבא כל הזמן שמרתי על שילוב לא ראוי פרינציפ. כי אני מניאק חסר תק, עמך לא סופר